טוב, אז עכשיו אנחנו עלינו לאוטובוס, לגדנ"ע. אני אעדכן לכם שאנחנו נגיע. יכול להיות שתהיה עצירה בדרך, לא בטוח, אבל אני אעדכן לכם שנגיע ונראה לכם את עצמי מדהים, זה יהיה זוועה בטח. טוב, אז הגענו כבר, זה הבסיס כבר. כולם לשבת, לא אצלו. טוב, אז עכשיו אני לבשתי את המדים של הצבא. אני נראית טילים, רק שהמדים סק עליי. טילים, תחת, אבל סק עליי. אני חייבת לעדכן אתכם שעוד אנחנו נגיע לחדרים ויהיה הפסקות, ואז אני אלך לעשן ואעדכן אתכם ואת כל הדברים הכי כיפים שקורים עד עכשיו. חיילת. עד עכשיו בעצם אני הולכת להיות בהפסקה. הנה פה זה המגרש בעצם. מהטעות שלי. הנה איפה שהדגל. אז אני לא יודעת כאילו מה כל כך לספר לכם, אבל אני גם עכשיו אעביר לכם תמונות של הבוקר, שאיך שאני נראית. המצב שלי באמת היה על הפנים על הבוקר, כי לא הצלחתי לישון בלילה, ממש כאילו הייתי עייפה, לא הצלחתי לישון, ובבוקר קמתי גמורה, פשוט גמורה, לא כי היה רעש בחדר מהבנות שהיו איתי, פשוט כי זה לא מוכר לי, זה זר לי, אני לא יודעת מה אני עושה, אני כאילו הולכת לישון במקום שהוא זר לי, וכמה על הפנים. למרות שבטיול השנתי, אז שישנתי שם בחדר, במלונית, באכסניה, סליחה, אז הלכתי לישון סבבה וקמתי סבבה, אבל עכשיו אני לא יודעת מה אני עושה, כאילו אני עייפה נורא. בוא נקווה שהלילה השני יעבור כמו שצריך, אני גם לעדכן אתכם. אני מקווה שאני אצליח, כי אסור אני אוהב בטלפונים, אבל אני אשתדל. טוב, אז מה קורה חברים? יש לי הודעה קצת מצערת. כשהמפקדת שלי אמרה לנו לחזור בשעה כלשהי, אז לא שמתי לב, וכשרציתי לחזור אז פשוט נפלתי ונקעתי את הקרסול, ואני פשוט קשה לי לדרוך על הרגל, ואמרתי לה שאני לא מסוגלת ללכת בכלל, אז היא אמרה לי פשוט להישאר בחדר עד שהיא תראה מה לעשות. אני לכם תמונה של הרגל שלי, והביאו לי קרח ואמרו שזה אמור לעזור, אבל לא רק שזה לא עזר, זה גם גרם לנפיחות יותר קשה. טוב חברים, אז יש לי משהו חשוב להגיד לכם לגבי הצבא. כל מי שלא מכיר את הצבא ולא יודע איך הנהלים מתנהלים פה, אז לגבי המדים, כמו שאתם רואים, החולצה לא בתוך המכנסיים, וזה לא חוקי. צריך שהחולצה תהיה בתוך המכנסיים ונמצא בצורה כזאת. חשוב לדאוג שזה יהיה מסודר יפה. בכל זאת אנחנו נותנים דוגמה לאנשים אחרים שרוצים ללכת לצבא, או לא רוצים וצריך לשכנע אותם. ולסגור את הכפתורים בצורה כזאת ובצורה כזאת, ומי שהמכנס שלו גדול עליו פשוט יכול לקחת חגורה ולסגור בצורה כזאת כמה שהוא צריך או צריכה, כמו שאני עושה.
זהו, אז אלה התנאים של הצבא, על נעלים, סליחה. אני גם אנסה לעשות לכם שגרה של בוקר, שבה אני עושה את ההתארגנות בוקר שלי, אני אנסה לעשות אותה מחר אפילו. אני לא מבטיחה שזה יקרה, יכול להיות שאני אעשה אותה היום אפילו בצהריים, ונעדכן אתכם בהמשך. טוב, בוקר טוב חברים, אז די שכחתי לציין לכם סרטון אתמול, שאנחנו מסיימים את הגדנ"ע, אבל סיימנו אותה ואני עכשיו בבית ספר הפנימייה שלי. חזרתי למדים אזרחיים לגמרי, לבגדים, למדים. שיהיה לי שבוע טוב.